מה המצב? בני אנוש. How are you? How are אבא שלך? אני אבא שלך הוא Howard. קק, מזז, מנה. משט, מנח. מטס, מעף, מרץ, מה הולך? מה זוכל? מה פועל? מה גודל? מה אומר? מה אומרת? מה אומרים? מה אומרות? מה תאמרו? מה נאמר? מה יהיה? מה קורה? מה אומרים? איפה ולמה? כמה ומדוע? כל זה ועוד בפרק הבא. Oh yeah.